את שר התיירות, מר יצחק אהרונוביץ'. אנחנו מבקשים ומכבדים כחותו את שר המדע, התרבות והספורט, שאני לא אתבלבל, מר גאלב מג'אדלה. הספורט. מר אריה יעקבי, יושב ראש הסתדרות עובדי המדינה. פרופסור היינץ צילינסקי, נשיא הספורט במקומות עבודה באירופה. מר דידייה מסר, יושב ראש הספורט במקומות עבודה באזור צרפת ואירופה. מר צ'יקו כהן, יושב ראש הנהלת העמותה. ספורטאיות, ספורטאים נכבדים, קהל נכבד, אורחים יקרים. אנחנו בעוד כ-50 דקות מתחילים את טקס פתיחת משחקי המחוזיאדה הבינלאומית ה-20. מצאנו לנכון להגיע ולהכין טקס קבלת פנים לראשי המשלחות, והיות וזו פעם ראשונה שאנחנו הופכים את זה לבינלאומי, כאשר בשנה שעברה היה דגם של שתי קבוצות עם 45 ספורטאים, והשנה אנחנו הגענו לכמעט 180 ספורטאים משש מדינות. We started to have a very big international Mechoziyada, having almost 180 athletes of the year from around the world. After last year, we had a pilot that we have Italians and Holland people. אני מבקש ראשית למסור ברשות הדיבור לשר התיירות יצחק אהרונוביץ' הראשון, ויש פה תחרות, מי שיקצר לשניהם יקבל גם את הפרס. בבקשה. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, my guest, the guest, the minister, every. חברים יקרים, אני שמח באמת לברך אתכם בטקס קבלת הפנים לרגל פתיחת המחוזיאדה. I'm honored to greet you guys, everyone, to the opening of the Mechoziyada. המחוזיאדה הזאת היא השנה ה-20 בעיר אילת. This is the 20th year that Mechoziyada is being in Eilat. ומביאה עימה לעיר תיירות חשובה. It's bringing tourists to Eilat. קבוצות ספורט מהארץ ומהעולם, מכל ענפי הספורט. Sports athletes from Israel and around the world from all aspects of sport. אתם ההוכחה לכך, ואנו מברכים אתכם מכל הלב בברכת ברוכים הבאים לישראל. You're the proof that we have sports from all over and we welcome you to come to Israel. ענף הספורט וענף התיירות תחומים שמשיקים זה לזה. ומביאים ומפגשים אנשים במקומות רבים בעולם ומגשרים בין תרבויות, לאומים שונים, ומכאן החשיבות של הכנס הזה. The sport branch and the tourist branch are two branches that go side by side together, and it's very important for them. They go side by side together. And it helps people to come closer and understand one another. אני מברך אתכם על השתתפותכם במחוזיאדה, מאחל לכולכם הנאה בפעילות, וכמובן לכל מי שינצח בתחרויות, הרבה ברכות. I bless you on participating in the Mechoziyada and I wish you lots of luck. And good evening, and again, welcome to Israel. Thank you. אני מתכבד להזמין את שר המדע, התרבות והספורט, ידידי, חברי, מכבר הימים, מר גאלב מג'אדלה. בבקשה. אנחנו הרבה שנים ביחד. ערב טוב לכולם. 145 ספורטאים וספורטאיות משש מדינות, על כך
אני יכול להצדיע לך עזיז, לחבריך במחוזיאדה ירושלים ה-20. אני כאן מרגיש בבית. מ-94 עד 2002 הייתי כאן בספורטיאדות ובמחוזיאדות. 145 athletes are here from 6 different countries, and all this is thanks to Aziz. אני מצטרף בדבריי לדבריו של חברי שר התיירות אהרונוביץ'. אני מקדם אתכם בברכה. מחכים לכם משחקים. אני מאמין שיהיו משחקים הוגנים, תהיה רוח ספורטיבית, תהיה לחימה כפי שצריך. והדבר הטוב והחשוב ביותר, שאנחנו בנעילה נראה אתכם בריאים ושלמים, שמחים וחוזרים הביתה בשלום. נציגיכם המכובדים שבאו מחו"ל, אני בטוח שעזיז צרפי יעשה את הכל יחד עם חבריו כדי שתרגישו בבית. ערב טוב לכולם. תודה רבה כבוד השר. אחריו פרופסור היימס צילינסקי, הוא נשיא הספורט במקומות עבודה באירופה. בבקשה. Dear Ministers, Marhana and Anna Ronovich, Mr. Koren and Zafi. Ich habe das Vergnügen, für die europäischen Teilnehmer die Grüße hier nach Israel zu bringen. It is my pleasure to greet all the representatives of the European sports here in Israel. They are coming von Polen, von der Ukraine. They are coming from different countries, from Poland, from Ukraine, von Kroatien, Croatia, von Spanien, Spain, Frankreich, France, Italien, den Niederlanden Netherlands, und Deutschland. and Germany. Wie viele von Ihnen wissen, feiern wir im Augenblick 50 Jahre Europäische Union.